זה לא משנה, אז למה אתה רוצה? אז אני אומר שיכול להיות מצב שאתה רוצה, ושזה חסר לך, ושרע לך מזה, למרות שאתה בטוח שזה לא משנה. איך זה יכול להיות? זאת אומרת... זה לא הגיוני, לא, אני אומר, יכול להיות, אבל אולי כן, אולי יש כזה מצב. למה? מה? למה? כי אחרת לא יהיה משחק, לא יהיה עניין. לא, למה? אני אומר לך שגם זה לא משנה, אתה בכל זאת רוצה. אל תגיד לי לא, כי זה משנה כי. אז אין למה. אני אומר לך שבלי שום למה, בלי שום סיבה. זה במערכת, כאילו. לא, הוא אומר, אם אתה חולה, לא, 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 רגע, תעצור, רגע, אני מדבר איתו, עכשיו, אני אומר ככה, אני אומר, מצב שאתה, אפילו לא צריך שום דבר מזה שאתה אומר, כן, אוקיי, אתה אומר כזה דבר, שנייה, שהוא בכזה דבר, אוקיי, הבנתי, נגיד שזה לא משנה אם יש שואל כיסא, אבל אני בכל זאת רוצה שיהיה או שלא יהיה. למה? כי זה מביא תועלת בדבר אחר. אז אני אומר, לא, יכול להיות מצב שלא מביא שום תועלת בשום נושא בעולם, ששום דבר לא משנה, בשום נושא, בשום נושא, בשום נושא, ובכל זאת, אתה רע לך, כי אתה אומר, לא, אני רוצה בכל זאת שיהיה. רע לי, כי אני רוצה. אופן, יכול להיות שהגעת למצב, ושום דבר לא משנה לך, בכלל, בשום הבד, בשום הקשר, בשום עניין. זה משנה לך את התחושות. זה משנה לך את התחושות. וזה גם לא משנה לך את התחושות. יכול להיות שתגיע להבנה, שום דבר לא משנה לך, בשום היבט, בשום הקשר, בשום עניין, בשום דבר, ואף על פי כן תגיד, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. רגע, זה... אנחנו נמצאים במצב הזה? או שצריך ללכת דרך בשביל להגיע למצב הזה ואז לראות את זה גם? לפני, אבל לפני כן, קודם כל מה הבנת? עכשיו, זה לא תגיד לי, טוב, מה יצא לי מזה שאני רוצה למרות שזה לא משנה? לא. אין מה יצא לי, כי נגמר, לא יצא לי. אני אומר, נגמר מה יצא לי, כי בשום דבר לא משנה. לא משנה, פתרנו את העניין של... אין לי, לא יצא לי מזה שום כלום, אפילו בדמיון לא. פתרנו את העניין, ובכל זאת יש לי במערכת איזשהו משהו מוטבע, שרע לי אם אני לא בוחר בכלל, רע לי אם אני לא רוצה. כן, אבל זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. כי אם שום דבר לא משנה לך, אז איך יכול להיות שאתה רוצה משהו? יופי, צריך לחשוב על זה. אבל אני אומר שמה הבשורה הטובה? שיש גם תרופה לא הגיונית. אם יש מחלה לא הגיונית שאומרת, למרות שזה לא משנה לך, אתה אף פעם רוצה... רגע, שנייה. אם יש מחלה לא הגיונית שאומרת, אל תדאגו, תכף אני אהפוך את זה למחלה עוד פעם. קודם כל בוא נשאר על התרופה. הרעיון הוא כזה, אם יש מחלה לא הגיונית, שלמרות שזה לא משנה, אתה אף על פי כן רוצה, ורע לך מזה, אז יכולה להיות גם תרופה להגיונית, שלמרות שזה הכי משנה בעולם, ואתה הכי רוצה, אף על פי כן זה לא משנה לך בכלל, וזה לא אכפת לך, אפילו טוב לך מזה בכלל. יש אפילו תרופה כל כך טובה, שבכלל טוב לך, שבכלל טוב לך, למרות שזה הכי משנה לך בעולם. למרות שזה הכי משנה, הכי חסר, הכי רע, אף על פי כן זה טוב לך. עכשיו תגיד, אבל זה לא הגיוני, תגיד רגע, אבל תגיד, אבל זה לא הגיוני. איתך, אבל גם המחלה לא הגיונית. ועכשיו הסברתי לכם איך נברא העולם. מי שהבין, זה התשובה לשאלה איך נברא העולם. זה התשובה לכל השאלות. מה שהסברתי עכשיו זה התשובה לכל השאלות. רגע, הוא מפריע לי להבין מה ש... לא משנה, אני לא משנה. נו. אבל יש מצב שאין הבדל בדבר להיפוכו, אף על פי כן אתה מבדיל. וזה כאילו בשורה רעה, כי אתה אומר, אני חסר לי דבר למרות שאין הבדל. ואני אומר לך ש... אם יש מחלה כזאת, אז יש גם תרופה שאומרת שלמרות שיש הבדל בין דבר להיפוכו, אף על פי כן זה לא חסר לך. מה אני אמרתי? שלמרות שלא חסר, חסר. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, למרות שחסר, לא חסר. מהכיוון ההפוך שלו. אבל עוד פעם אנחנו בהיגיון, כי אתה אומר, טוב, אם יש את זה, יש את זה. אבל מי אמר, אולי יש רק רע. אולי בסוף זה רק רע. אולי בסוף אתה לא רוצה כלום, אף על פי כן אתה רוצה משהו בלי ההפך שלו. יכול להיות מצב הפוך, שבסוף אתה, בסוף יש חסרונות, אף על פי כן אתה תמיד בשלמות. אני עכשיו מסביר לכם מה קורה בסוף כשאתה מגיע מחוץ לשכל. שמצד האמת, זה כבר עכשיו קורה, רק אתה לא מודע לזה שזה קורה. אני מסביר לך מה, מה קורה במוח שלך כרגע כבר. כן. אתה בסוף תראה את זה. זה כבר קורה כרגע, זה כמו אלוהים, למה הוא ברא את העולם? אתה יכול להגיד כי, אין כי, עוד לא קיים הכי הזה. גם להגיד כי שלא ישעמם לו, מי ברא את השיעמום? הוא, אז למה הוא ברא את האופציה שלא משעמם?
עוד לא דבר כזה משעמם, כי הוא רצה לבטא את עצמו. ולמה הוא רצה לבטא את עצמו? מי ברא את הרצון לבטא את עצמו? אלא מה? ואף על פי כן, למרות שאין שום חיסרון, אף על פי כן יש יצירה. אבל מצד שני אתה יכול להגיד, למרות שיש יצירה, אף על פי כן יש שום חיסרון. זאת אומרת שהפעולות... זאת אומרת שהפעולות נעשות במקום שאין שום הבדל, ואף על פי כן יש הבדל. אין שום הבדל. בשום סוג שהוא, ואף על פי כן אתה כל הזמן מבדיל. אז מהיבט מסוים זה הקטסטרופה הכי גדולה שיש. זאת אומרת, אין שום בעיה ואני יוצר בעיות. מהיבט שני אתה אומר, זה הדבר הכי טוב שיש, תראה כמה בעיות יש, אף על פי כן יש שום בעיה. אם אתה נמצא באחדות, אתה אומר, תראה איזה מזל יש לי, יש אין סוף נפרדות, אף על פי כן אני רואה שזה אחד. אם אתה נמצא בנפרדות, אתה אומר, תראה איזה בישי מזל זה, למרות שהכל אחד, אני רואה שזה שתיים. טוב, תמיד אני אצל לתפוס את זה. מה היה החלק הזה של הדוגמה הזאת? מה הבעיה? המחשה? מה זה? אני לא מתתקשיב. הדוגמה הזאת היא, מה קשורה לרעיון הכללי? הדוגמה הזאת תקשיב עכשיו. לא הבנתי מה שואלת. הדוגמה הזאת היא שאתה נמצא פה, אתה... זה אותו דבר. כי אם אתה נמצא באחדות, זה המקום של אין הבדל. אם אתה בנפרדות, זה המקום של יש הבדל. עכשיו יש שתי וריאציות. יש מקום שאתה אומר, אין שום הבדל, ואף על פי כן אתה מפריד. עכשיו, אם אתה בדומיננטי שלך במפריד, זאת אומרת, תראה כמה רע לי שלמרות שאין הבדל אני מפריד. אם אתה במקום של אין הבדל, אתה אומר, תראה כמה טוב לי שלמרות שיש הבדל אני לא מפריד. כל ההבדל זה איפה אני אהיה. איפה אתה נמצא אותו באותו רגע. לא הבנתי. באופן כללי גם אני יכול להגיע למצב שאני אהיה תמיד יותר באין הבדל. אבל גם האחדות לא תתביע אחדות. שיהיה לי, לא, זאת אומרת, לא רק בהם. ובסוף אתה גם עובר בין אחד לשני, וזה טוב שאתה מבדיל ביניהם, לא טוב שאתה מבדיל ביניהם. אז איפה הבדל? רגע, בוא קודם כל. רגע, שאתה בשוני, מה אתה אומר? מה הטוב שם? מה אתה אומר? אני אומר כזה דבר, אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. השכל שלך אומר לך שאם יש הבדל, אז יש אפשרות לרצות או לא לרצות, ואם אין הבדל, אין אפשרות לרצות או לא לרצות. זה, שמעתי שהסברתם את זה אחד לשני, נכון? אם אתה לא מבדיל, אם יש או אין כיסא, אז איך אתה יכול להגיד אני רוצה כיסא או לא רוצה כיסא? אם אתה לא מבדיל, אם יש או אין כיסא, נגיד שאתה באמת לא מבדיל, אז איך אתה יכול להגיד שים לי כיסא? נגיד שאתה עיוור, ואתה אומר, אני רוצה בבקשה שתדליק את האור. מה אכפת לך מדליק את האור או לא מדליק את האור? הרי אתה לא רואה את האור, בכל מקרה. עכשיו, והיגיון אומר, לא יכול להיות, אם הוא עיוור והוא לא רואה את האור, בשביל מה הוא מתעקש שתדליק את האור? מה אכפת לו? הוא לא רואה את האור. אתה אומר לו, כן, הדלקתי. אומר לך, לא, לא, תן לי לבדוק. ואז הוא הולך, בודק לו, לא הדלקת את האור. אתה אומר, מה, אתה מטורף? לא, אני רוצה שתדליק את האור. אומר, למה? עכשיו, כתוב, לא, אז באופן כללי, תן לו, אז באופן כללי אתה יכול להגיד לא. לא, אתה יכול להגיד לו לא. למרות שהוא עיוור, הוא רוצה שתדליק את האור, כי הוא יודע שזה משפיע על אנשים אחרים וזה משפיע עליו, נניח, כי הוא לא עיוור לגמרי. ובוא נניח בנם שהוא עיוור לגמרי. שהוא לא רואה כלום, שהוא לא רואה כלום ושאין לו שום, אתה מבין, כי גם עיוור, אתה יכול להגיד, טוב, הוא מתעקש שתדליק את האור, כי לא נעים לו ממך, כי משהו שיקול, הכיוון שבו הוא לא עיוור. ובוא נניח שאחד אין לו שום העדפה, הוא לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר בעולם. ואף על פי כן, הוא אומר, טוב, אני רוצה שתעשה ככה. עכשיו, אתה אומר, איך יכול להיות בכלל שהוא רוצה, אם הוא לא מבדיל, איך אפשר לרצות? בואו ניתן את הדוגמה על העיוור, אבל זה דוגמה. אם נגיד אתה באמת לא מבדיל בשום צורה שהיא, אם יש או אין כיסא. מה, אתה רואה כיסא נגיד? נגיד שאם עכשיו לוקחים אותו, או מחזירים אותו, אתה לא מבדיל בכלל. דוגמה. אז האם שייך להגיד, אני רוצה שתשים פה כיסא? מה שייך אתה רוצה כיסא, אבל אתה לא מבדיל. זה ברור, רק לכל ברור. ואף על פי כן, יש מצב... שהבן אדם לא מבדיל, לא מבדיל. זה השכל? כן, זה השכל. עד כדי השכל, שהוא גם לא מאפשר לך להבין את עצמך. כי אתה, כבתוך אחת רואה שאין הבדל, זאת אומרת, אם אין הבדל, למה אני רוצה? אז אני חושב שזה... בכל זאת השכל גם הוא כאילו... יש לו גבול שלו, גם אני לא מבין. השכל שלך, אם אתה מתבונן פנימה, אתה רואה שבסוף אתה לא מבדיל, לא אף על פי כן אתה רוצה. אז אני אומר שיש בהם שכל, שם אתה מגיע למצב שאתה באמת רואה שאין שום הבדל אם יש או אין כיסא, עד כדי כך שאם לוקחים, מחזירים, אתה לא מבדיל, אף על פי כן אתה אומר, אני רוצה שיהיה או אני לא רוצה שיהיה. וזה כבר לא הגיוני. אבל זאת מחלה הכי קשה בעולם.
כי אין שום הבדל בשביל מה לך לרצות, מה זה נותן לך. אחרי זה לא יכול לתת לך כלום, כי אין הבדל. זה בשכל. זה בשכל. לא, בשכל כבר אי אפשר להבין, אופה, בשכל זה לא הגיוני בכלל שאתה רוצה. בשכל זה לא הגיוני שאתה רוצה עם הבדל. איך אתה יכול לרצות משהו אם אתה לא... איך אתה יכול להגיד, אני רוצה את מה שיש פה, אני רוצה שיהיה פה אם אתה לא מבדיל עם ישו, אין כך. Okay. אתה לא מבדיל עם ישו, אין מה שאני רוצה. זה בסדר, הבנתי, יש בעיה. יפה, עכשיו, בוא נניח שהבן אדם רוצה, למרות שאין הבדל, זה יותר טוב או יותר רע, אז מבית מסוים, זה הכי רע בעולם שיכול להיות, כן? שום חיסטמון. מי אומר את זה? שזה הכי רע, זה השכל עכשיו עכשיו אנחנו בשכל, טוב ורע זה עוד פעם בשכל. זהו, אתה כל פעם מנסה להבין את זה, כאילו דרך השכל אתה לא עושה. בוא נגיד שהשכל מתבונן על האופציה שלא הגיונית. האם בשכל שלנו, האופציה לא הגיונית הזאת נראית יותר טוב או פחות טובה? זה כאילו כמו לשאול, האם בסוף הכל טוב והכל רע? האם בסוף, זה שמכלום נהיה משהו, זה שהכלום מהווה את הכל, האם זה יותר טוב או פחות טוב? אז בבית מסוים אתה יכול להגיד, זה הכי רע שיש בעולם. כאילו אין שום חיסרון, אין כלום, ואף על פי כן אתה רוצה. כן, שיא האכזריות. כאילו אין שום חיסרון, ואף על פי כן אתה עושה חיסרון. סבל, מסבול, כן. הבית שני אתה יכול להגיד, זה שיא הרחמנות. מכמה סיבות. קודם כל, קודם הסברתי סיבה אחרת. אמרתי, אתה יכול להגיד, לא. למרות שיש הבדל, אף על פי כן אני רואה שאין הבדל. אתה יכול להגיד שיש פה כמה זוויות. אתה יכול להגיד ככה, האין מהווה את היש. ואז אתה יכול להגיד, זה שיא האכזריות, כי אם אין שום חיסרון, למה להווה יש? מצד שני, אתה יכול להגיד הפוך, המחויב הוא היש. והוא מהווה את האין בכלל. ואז אתה יכול להגיד, זה שיא הרחמנות, שלמרות שיש כל כך הרבה חסרונות, אף על פי כן יש בתוכך מקום שלא מבדיל. אתה יכול להגיד שאתה הבן אדם הכי חולה בעולם, למרות שאין שום חסרונות, אתה רוצה. מצד שאתה יכול להגיד, לא, אני בן אדם הכי בריא בעולם, למרות שיש כל כך הרבה חסרונות, אני לא רוצה כלום. יפה. עכשיו, זה היבט אחד, עוד פעם, היבט אחד, אין בן אדם בעולם בריא יותר חולה נפשית ממך, למה? כי אין שום חיסרון באמת בתוכך, אף פי כן אתה רוצה. היבט שני, אין בן אדם בריא נפשית יותר ממך, כי יש לך את כל החסרונות שבעולם, אף פי כן יש בתוכך את המקום שאומר, וואלה, אין הבדל. אז אתה הכי בריא בעולם. עכשיו, כולם כמוך, כן, אבל אף על פי כן, בדימו. זאת אומרת, אנחנו לא... זה היבט אחד. שההיבט הזה אנחנו רואים פחות של... כי אתה עוד לא סגור על זה שבאמת גם אין הבדל. כן. אתה עוד יותר בדומיין, כי בא יש הבדל. כן, אוקיי. עכשיו, ולכן אתה גם לא מבין כל כך את הראשון, כי אתה גם עוד לא באמת רואה שמתוך אין הבדל אתה רוצה את היש הבדל. לא יודעת לסוף, כי בסוף זה נמצא הכל. בסוף תראה את שניהם מונחים אחד ליד השולחן, והם בכלל אותו דבר וכולי. עכשיו יש עוד אלמנט, שאתה אומר, מהצד, שאתה לא רוצה כלום, אתה רוצה משהו, אז מצד אחד זה שיח אכזריות, כי מה אתה יוצר לי חסרונות אם אין שום בעיה? מצד שני זה שיח רחמנות, כי כשאתה יוצר חסרונות אתה יוצר יתרונות. ואז אתה אומר, וואלה, לא היה חסר לו שום דבר, ולמרות זאת הוא יצר יתרונות. יש פה עוד היבט. לא היה חסר לי שום דבר, ואף על פי כן, לשמה, לשם שמיים, יצרתי את היתרונות. זה הפוך. עכשיו, מה ההבדל בין מה שאמרת עכשיו, יתרונות וחסרונות, לעומת מה שהסברת קודם, ההבדלים שהסברת קודם. לפי מה שהסברת עכשיו, עדיף להיות ברחמנות ולא באכזריות. אין רחמנות בלי אכזריות ואין אכזריות בלי רחמנות. כשאתה יוצר משהו, אתה גם יצרת את ההפך שלו. כן. זה הכל. אבל אין אפשרות לא ליצור. אה? אין אפשרות לא ליצור, כי להיות במקום של האין הבדל ובמקום שיש יצירה, זה אותו דבר. הם תמיד אחד עם השני. מה אתה אומר בעצם? אני אומר ש... מה שרציתי לחדד זה אופציה לחשוב בצורה לא הגיונית. אני רציתי לחדד פה אופציה לחשוב בצורה, כי לפעמים אתה מחפש תשובה והתשובה היא לא הגיונית, אבל אם אתה לא מוכן לחשוב בצורה לא הגיונית אתה לא תמצא את התשובה. אם אתה מחפש רק תשובות הגיוניות אתה יכול להמשיך לחפש מה שנקרא, אבל אם אתה אומר אני פתוח גם לשמוע תשובות לא הגיוניות אז אתה יכול למצוא תשובה.
כן, כי הרבה פעמים אנחנו אומרים משהו, ואז אומרים, רגע, אז התשובה הזאת לא הגיונית, ממשיכים אליו, מחפשים משהו הגיוני, כאילו. אז אני ניסיתי פה לתת היבט, שמשום, שמאין היה יש, שמכלום דבר, שמשום דבר היה משהו, שבלי חיסרון היה חיסרון, שמאחדות נהיה נפרדות, או שהם אחד בעצם. עכשיו תגיד, אבל איך יכול להיות, איך זה יכול להיות שבלי שום חיסרון היה חיסרון? איך זה יכול להיות? הרי זה לא הגיוני. אז מה שאני אגיד לך, שהשכל שלך לא הגיוני. כך כאופציה שאולי השכל שלך, שאתה בטוח שהוא חכם, כשאתה אומר משהו ואתה אומר, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, אולי אתה...